אז אני דוקטור נעמי ציפורה בן נון פרידמן שטרנבך, פסיכיאטרית, מאמנת NLP, CBT, TMI, פסיכותרפיסטית אינטגרטיבית ודולה של רגשות, ומחברת רב המכר שבטח שמעתם עליו, המחוג שבלב, איך לכוון את המחוג הפנימי מאת דוקטור נעמי ציפורה בן נון פרידמן שטרנבך. אז איך נולד הספר? ושימו לב, אני אומרת נולד, כי גם ספר זו לידה. בדיוק כמו לידה פיזית, ובדיוק כמו לידה של רגשות. ישבתי בטיפול, כן? גם דוקטור, גם דולה, גם אנחנו צריכות טיפול. ובדיוק כשהתחלתי לגעת במשהו עמוק, המטפלת הסתכלה עליי, חייכה, ואמרה, הזמן נגמר. אבל לא אצלי. אצלי הוא רק התחיל. ושם זה נפל לי. אנחנו חיים לפי שעונים שונים. השעון של העולם החיצון, והשעון הפנימי של הלב, והם לא תמיד מסונכרנים. לפעמים המחוג שבלב ממשיך לזוז, גם כשבחוץ השעון כבר מצלצל. ואז כתבתי את זה, כדי ללמד אנשים איך לכוון את המחוג הפנימי, ואיך לא להיות תלויים בשעונם של אחרים.